ערב טוב לכם, ברוכים הבאים אל מחזור אמצע השבוע בליגה הלאומית, והערב אנחנו באצטדיון בפתח תקווה, בעיקה של הוליכת הליגה הלאומית, הפועל פתח תקווה שפוגשת כאן את יוני רמת השרון, הפועל רמת השרון לדוקרב מסקרן מאוד, שתי קבוצות במומנטום חיובי, הפועל פתח תקווה כמובן, איך נאמר, חמסה מבחינתה מרחפת בתקופה האחרונה מאז החזרה ואחרי המונדיאל, פשוט בלתי ניתנת לעצירה מולה. רמת השרון גם היא בתקופה טובה, ארבעה משחקים אלה לא הפסד, שני ניצחונות ברציפות, ובהחלט אמנם קבוצת אמצע טבלה שנמצאת במקום התשיעי, רחוקה מהפלייאוף העליון שתי נקודות, בהחלט קבוצה שיכולה להקשות על הפועל פתח תקווה, שמבחינתה תשמח להסיר עוד מוקש, לסמן עוד וי, עוד תחנה בדרך להגשמת החלום הגדול של מועדון האוהדים הזה שפתח את העונה בצורה קצת צולעת, ידע להישאר נאמן לדרך שלו, ועכשיו לאט לאט מתחיל לקצור את הפירות. אין לפחד מדרך ארוכה, אין לפחד מרגעים פחות טובים, זה המסר שהעבירה הנהלת הפועל פתח תקווה לאורך העונה הזו, ובינתיים, עד עתה, זה משתלם לה. אפשר לראות כאן כמובן את הביטוי המובהק לכך עם אלפים של אוהדים בכחול ובשחור ביציעי המושבה. אמנם הם בוחרים לשבת ביציע שמתחת לעמדת השידור, כך שתצפו בנו, אתם תראו בעיקר מולכם יציעים ריקים, כי אין לרמת השרון קהל חוץ, אבל כשמצלמה ככה תיפתח או תפנה את העדשה של המטה, אתם תוכלו לראות באמת אלפים, וצריך לומר, אנחנו כאן בשעת ערב באמצע השבוע, ועדיין לא מעט ילדים, משפחות, אווירה נהדרת כאן בפתח תקווה, לקראת המשחק הזה, תקווה גדולה, ימים של אופטימיות במועדון הזה, שידע הרבה מאוד אתגרים וקשיים לאורך השנים, גם הפיכתו לקבוצת אוהדים, גם שם הדרך תמיד מורכבת, קשה, אבל בסוף זו הדרך שמנצחת, ולחיי האופטימיים שנשארו נאמנים לדרך בהפועל פתח תקווה, כיף לראות את המקום המצוין שבו המועדון הזה נמצא כעת. מן העבר השני, כבר אמרנו, רמת השרון במומנטום טוב בסך הכל, מועדון צנוע שעוסק, שככה מצא את מקומו בשנים האחרונות, לא מכוון גבוה מדי לאזורים של ליגת העל, אלא בעיקר רוצה להעביר עונות שקטות ויציבות, ולתת מה שנקרא במה לשחקני הבית שלו, בתקווה לקדם אותם. חיים שבוק, המנהל המקצועי, גם הוא מוצא את עצמו, איש מקצוע נהדר, שמוצא ככה את המקום הבטוח שלו בהנהלה, בהובלה המקצועית של המועדון הזה, שעל הקווים רמת השרון מציגה את חי אבייב הצעיר, שגם עבר שם בדרכו, והיום ניצב שם כאיש, האיש שעומד על הקווים. זהו, הכל ערוך ומוכן כאן באצטדיון בפתח תקווה. ליגה לאומית, יצאנו לדרך, מחזור 25, צריך לדייק. כן, מחזור 25 בליגה הלאומית, זה אומר שעוד 5 משחקים אחרי היום כבר מחלקים את הליגה לפלייאופים, מה שאומר מבחינת הפועל פתח תקווה, ביום בהיר אפשר לראות את החלום הגדול של ליגת העל אי שם מעבר לפינה. אז ההרכבים היום, נגיד שהפועל פתח תקווה שפותחת את המשחק הזה ולובש את המדים הכחולים, תתקוף את שערו של ניב אליאסי בימין המרכב. הפועל פתח תקווה חסרה היום כמה שחקני מפתח, אמנם אתם רואים את רז שטיין הנהדר, וגם עידן שמשה ודוידוב, ועוד כמה מהשחקנים הבולטים של הפועל פתח תקווה שמשחקים, אבל היא חסרה היום את השוער שלה, את עומר קצה הפצוע. מחליף אותו ערן חשפיה בשער, ובמערך של 3 בלמים כדרכו של טסל פאפה. אנחנו רואים את הבלמים וטורי, פישלר ואיצרין. אופק אושר בעמדת המגן הימני, דרור ניר בצד השני. אוהד רבינוביץ' יחד עם עידו דוידוב שם. עידן שמש, רז שטיין, זוהי הפועל פתח תקווה הערב. מנגד רמת השרון, גם היא במערך של 3 בלמים, ככה זו הגישה שבוחרים בה מאמני הלאומית, סוג של 5-3-2. הנה רן
חספייה, השוער השני של הפועל פתח תקווה עם הנגיעה הראשונה שלו בכדור. כשנגיד שבשער של רמת השרון פותח ניב אליאסי, שגדל לדעתי בעלייה כפר סבא, אחר כך נמכר או עבר להפועל באר שבע, ממנה הוא מושאל לרמת השרון, הוא השוער השני של רמת השרון, כי גם רמת השרון חסרה את השוער הראשון שלה. רק נשלים את רשימת הנהדרים בהפועל פתח תקווה: עומר כץ השוער חסר, מתן גושה, מתן פלג, שני שחקנים משמעותיים, כמו גם ג'ימי אלכסיס שגם הוא חסר, גם בר נאוי ואסף הרשקו פצועים, אלכסיס, גושה ופלג עם צהובים. מבחינת רמת השרון, בן רייכרט מוצב, פורז וולקוביץ' ואיתמר גורי, שניהם פצועים, פורז וולקוביץ' היה שוער. אז הנה יצאנו לדרך ואנחנו כאן באווירה מצוינת עם כמה אלפים, נדייק אותם בהמשך כשנדע בדיוק למנות אותם, של אוהדי הפועל פתח תקווה שמספקים כאן רוח גבית ללובשי הכחול. בואו נראה את ההתקפה האמיתית הראשונה במשחק של הפועל פתח תקווה, כשהכדור עכשיו אצל רז שטיין, זה הולך ימינה לאופק אושר, הדאבל פס היפה, אושר מול עידן רטה, ואושר יוצא עם הכדור החוצה, זה יהיה של הגנת רמת השרון. מחזור משחקים מלא בליגה הלאומית, אז אנחנו גם נהיה ככה במה שנקרא בקשר עין עם הנעשה במגרשים האחרים. הנה עופר טסל פאפה, יו, כמה השמיצו אותו, כמה זלזלו בו, כמה רצו לראות אותו מסיים את תפקידו, אבל האיש הזה גם הוא איש נאמן ומסור, איש של דרך, איש שבעיקר יודע להרכיב קבוצות כדורגל מנצחות. לא טקטיקן יוצא דופן, אבל איש של אנשים, יודע לייצר תלכידים. זהו כוחו של טסל פאפה, והכוח הזה מוכיח את עצמו בשורה של הצלחות לא מבוטלות לאורך הקריירה, ובעיקר בהערכה רבה של כדורגלנים שאוהבים לחזור ולשחק אצלו, כמו רז שטיין, קבוצה שלישית, כבר בקדנציה שלישית שלו, תחת טסל פאפה. אותו דבר עידן שמש, שניהם היו איתו גם בהפועל קטמון ירושלים וגם בנס ציונה, ועכשיו בהפועל פתח תקווה. הם כמובן לא היחידים, אבל הם בהחלט מסמנים את הערכה המקצועית שיש להם כלפי המאמן, את ההבנה שלהם כלפיו. עוד נקודה שחשוב לציין, מג'ד רושרוש הוא שופט המשחק היום, שופט שכבר ראינו אותו לא פעם בליגת העל, ונראה, שופט ליגה לאומית, אבל נראה כפסע לפני הקפיצה לליגת העל, בעל הכישורים והפוטנציאל, נקווה בשבילו שלא ידבק ברוח של הקולגות שלו וימשיך את היכולת הטובה שלו. אלעד סולר ומוחמד מסארו הם הכוונים, רפאל גבע הוא השופט הרביעי כאן בערב הזה בפתח תקווה. הפועל פתח תקווה מגיעה למחזור הזה, למשחק הזה, כשהיא עולה בפעם הראשונה ביום שישי האחרון לפסגת הטבלה, כשצמודה אליה היריבה העירונית מכבי פתח תקווה. אם נכונים הדיווחים, אז מכבי פתח תקווה כבר עולה ליתרון מוקדם על מכבי קביליו יפו. בעיקר זה נראה למתבונן מן הצד ששתי הפתח תקוויות הן מעל הליגה יחד, אולי עם טבריה, קצת עם אל-פחם, לא הרבה מעבר, כך שבסופו של דבר, בריצה ארוכת טווח ומהסתכלות, התבוננות מלמעלה, נראה שהפועל פתח תקווה תצטרך ותוכל גם השנה להשלים את המשימה הנכספת. בואו נראה את הכדור הזה שמוקפא עכשיו אל הרחבה, הוא מורחק לקרן ראשונה לזכות הפועל פתח תקווה. זה שגבלה, שמענו שם את השירה של אוהדי הפועל פתח תקווה שידועים ביכולת שלהם לקחת שירים עבריים משובחים ולהתאים אותם אליהם עם מילים רלוונטיות, בניגוד לקהלים אחרים שאנחנו רואים לוקחים לחנים בינלאומיים, כאלו שאנחנו רואים ושומעים במגרשים ברחבי תבל. הפועל פתח תקווה נאמנים לזמר העברי, זה תמיד יפה להתעדכן היצירות שמושמעות כאן. הנה רז שטיין נשלח קדימה, בן חמו איתו, שטיין סוחט קרן. מה
הספסל של הפועל פתח תקווה ערב גם מעיד על העומק הגדול של הקבוצה הזו. לא מעט שחקנים מרשימים, שני הברקוביץ'ים, עידן ורד כמובן, זיקרי, עוז פרץ, בינתיים, שתיים, עם כדור הרוחב, והנה הראשון! נשק קטלני אחד! שתיים עם הבישול, דוידוב עם הדחיקה! איזו פתיחה נהדרת לקבוצה המקומית. שער רביעי העונה לעידו דוידוב, תראו את הדאבל פס הנהדר הזה בין שמש לשתיים, ואז הרוחב, ההצטרפות של דוידוב מאחור, לא מכוסה, בום, אל הרשת, אל הפינה הקרובה. איזו פתיחה. דרך טובה יותר מלפתוח משחק מול יריב שברור שמגיע לכאן כדי להתגונן, כדי להוריד את הקצב, כדי לצופף. פתיחה כזו תיאלץ את רמת השרון לרווח, לצאת קדימה, ותוך כדי כך גם לייצר קצת שטחים להפועל פתח תקווה. בינתיים ראינו שם את העימות בין בן חמו לדוידוב, ראש ראש ינסה להרגיע את הרוחות, הנה לחיצת היד. אפשר להמשיך לשחק. אז מה קורה במגרשים אחרים? מכבי פתח תקווה ביתרון על קביליו יפו, הפועל כפר סבא ביתרון על אדומים אשדוד, ואקו עלתה ליתרון מוקדם מול בני יהודה בבלומפילד. ובינתיים תראו את הסיבוב הזה של עידן שמש, אין עבירה של אבדולאי, כאן יש עבירה, יש ריקה נכונה של רוש רוש. תנאל אסקיאס, עוד אחד שהחל את דרכו בבאר שבע, סוחט שם את העבירה. אושר לשתיים, ניסה להשאיר שם בעקב לרבינוביץ' שהצטרף. זה היה קצת חזק מדי. כדור של הגנת רמת השרון. עדיין לא ראינו כלום מרמת השרון כשאנחנו כבר בתוך הדקה 11 של המשחק הזה. לא מצליחים לצאת להתקפה עד עתה ולא להחזיק בכדור בכלל. כאן ב-11 דקות שהן במעמד צד אחד עד עתה. סיבוב הראשון, שתי הקבוצות נפרדו בטייקו אחת. טרון מוקדם של הפועל פתח תקווה, ולאחר מכן הגיע שוויון של נתנאל חגני, שיושב על הספסל של רמת השרון. חגג בצורה שזכורה לאוהדי הפועל פתח תקווה בתנועת השתקה, וזכרו לו את זה אפילו היום כשהוא ירד. הוא לא פותח בהרכב. ירד
שסיים את תרגילי החימום שלו, יהיה מעניין לראות אם הוא ישולב בהמשך. בכל מקרה, אולי עכשיו רמת השרון עם היציאה הזו קדימה, בשפיץ של רמת השרון, פיטר אוניקאצ'י הניגרי, ששיחק כאן במדעי הפועל פתח תקווה בעונה שעברה. עכשיו רז שטיין נשלח, אבל המסירה הזו לא הייתה מדויקת מספיק. חם המרחיק. אושר, ועכשיו יצרין מצטרף. דודוב סוחט העבירה. השופט נותן את היתרון. הנה אושר, מנסה לבעוט מטווח בלתי אפשרי. כנראה שהטווח כן אפשרי. אליאסי עודף לקרן. שאין כאן קרן, ואליאסי לא עודף את הכדור. כנראה דילג קפץ מעליו הכדור. הכדור של הגנת רמת השרון. חיה בייב מאוד מאוד פעיל, עם תנועות די דרמטיות שם על הדשא. זוכרים אותו בעונה שעברה, היה עוזר המאמן בנוף הגליל. עבר גם דרך כאן ברמת השרון, היה עוזר של ליאור זאדה כאן בקדנציה מוקדמת. בעונה שעברה טוכנבוים ו... שי ברדה בנוף הגליל, סך הכל בן 25, אבייב, מאמן הצעיר בליגה. ניסיון של רמת השרון. כדורים ארוכים, חוסר דיוק, אבייב שם על הקווים משתגע, לא אוהב לראות את מה שהוא רואה מהקבוצה שלו. כאמור, אמרנו מבחינתה, בסך הכל רוצה להעביר את העונה הזו בשלום, לפתח את השחקנים שלה, להתקדם ולנסות לשחק כדורגל טוב מבלי להיקלע למאבקי תחתית. בינתיים אנחנו רואים שרמת השרון בהחלט מתקשה כאן. עם רם לוי מעמד, רבינוביץ' נותן את זה הצידה. שני רבינוביץ' במרכז המגרש, רועי של רמת השרון ואוהד של הפועל פתח תקווה. אוהד רבינוביץ' כבר חגג עליית ליגה מהלאומית לליגת העל עם קבוצת אוהדים, זה קרה עם הפועל ירושלים לפני שלוש עונות. רוצה להשלים את המשימה. רבינוביץ' עם קבוצת אוהדים נוספת. רבע שעה מאחורינו, דודוב שולח את הכדור הזה קדימה לעברו של אושר. לא משימה פשוטה להכניע את רמת השרון, אחת ההגנות הטובות בליגה, אבל הדאבל פאס הקטלני, התנועה של דודוב לעומק, הצליחו להבקיע מוקדם. אמרנו לכם קודם לכם שמכבי פתח תקווה ביתרון, אז מסתבר שהיא לא ביתרון. שער של הנפסל, עדיין מאופס, מה שאומר שכרגע פתח תקווה, שלב מאוד מוקדם צריך לומר, מבססת את עצמה בפסגה, הייתי צריך לשמור על היתרון שלה כמובן, אפילו להגדיל אותו, יש לה את הכלים. עידן הראת, ראינו כבר את הפוטנציאל שלו, ראינו אותו גם עושה צעדים בליגת העל במדי קריית שמונה וחוזר רק לרמת השרון. הפעם הוא מאבד את הכדור הזה לאושר. כדור נשאר של פתח תקווה.
שטיין. דוידוב מנסה להחזיר את זה פעם נוספת. הרחקה לא טובה, שטיין מנסה לסדר מצב ביתה, והיה שם דגל לנבדל. כדור יהיה של הגנת רמת השרון. איך נבדל? שואל שטיין. שאלה טובה. כדור ארוך. בלגן עכשיו על הדשא. ראש ראש שורק שם לעבירה על עידן רתם. עם כדור מוגבל אל הרחבה, והדגל עכשיו מונף, היה שם נבדל של חמזה מואסי. נבדל במועדון ספורט אשדוד, בעונה שעברה באדומים אשדוד. היה נראה כמו נבדל ברור שלו. דקות של משחק. פתח תקווה ביתרון 1-0. השער של דוידוב בדקה השביעית. חיים יצרי, מצד שמאל, כדור לא טוב. תקווה תנסה שוב עם אושר. משתחרר, רואה את התנועה של שטיין. צהוב, ראשון הערב לחובתו של וטורי. וזו אולי יכולה להיות הזדמנות ראשונה לרמת השרון. בקושי ראינו אותה עוברת את קו מחצית המגרש עד עתה. אז בכדורגל מסודר היא לא הצליחה לייצר כלום, אולי במצב נייח צריך לסכן את רן חספיה שעד אתה מובטל מהעבודה, שוער השני של הפועל פתח תקווה. מתיאס קיאס יגביה את הכדור. מתיאס קיאס מגביה. עידן שמש שמגיע לעזור, מרחיק. אבל כן משתחרר יפה, אסקיאס ינסה להגביה, תראו איזה דריבל, קצת יותר מדי.
שוב שמש שם, ועכשיו הוא שוחט את העבירה. הוא יש של הגנת הפועל פתח תקווה. מסי, די לבד שם, מאבד את הכדור. אבי, דודו. אין שם את הכניסה, וגם מואסי יראה כרטיס צהוב. שצריך להגיד, נכבש כאן שער מוקדם, מיד אחריו הקצב דאח פלאים. הדבר היחיד ששומר כאן על קצב, על טמפו, על אנרגיות נפלאות, זה הקהל של הפועל פתח תקווה. אבל על הדשא האיכות נפגמה, ההתלהבות נפגמה. כאן העבירה של מואסי, פוגע באיחור ופוגע בדוידוב. צהוב לכל קבוצה. בוא נזכר בשער הנהדר של הפועל פתח תקווה, קרן קצרה, שתיים לשמש, ואז התנועה של שמש בעצם פותחת את הפינה הקרובה, אליה מסתנן דוידוב, יופי של תרגיל, יופי של מהלך, של שער. גם הפועל רמת גן עולה ליתרון על ראשון לציון. מיקו ממן חוזר מפציעה, חוזר להבקיע, חוזר לרמת גן אחרי שתחיל את העונה באום אל פחם. מחמם את הלב עבורו. זה! זה! זה גבוה! גבוה! זמן החצוצרן. אני מחמם. דוידוב שוב על הדשא, האם יש קשר לפגיעה הקודמת של מואסי? עוד עצירה שבאה לטובת טיפול בדוידוב. דוידוב על הרגליים, מקבל את הטיפול מחוץ למגרש. הפועל פתח תקווה בעצם פותחת רצף של שלושה משחקי בית בארבעת המחזורים הקרובים. אז לאחר מכן מגיע גומלין ברבע גמר הגביע מול אשדוד, פתוח לחלוטין, 1-1 התוצאה במשחק הראשון. עכשיו סקיאס נשלח קדימה, אבל הכדור הזה חזק מדי, יוצא החוצה. כדור חוץ של הגנת הפועל פתח תקווה. הנה דוידוב חוזר. שש, ינסה למשוך.
אלונו לארצ'יק ברקע. פתח תקווה באמת שולפים מקומות הנחבאים ביותר של הזמר העברי, לחנים מצחיקים ויפים. בינתיים עידן שמש מאבד, דודוב מחפה, פישלר על הגב, שם חספיה, קצת מסוכן אבל הצליח לעבור את כולם. חמו שולח בחזרה, אושר יצר בעבירה, המון עבירות בדקות האחרונות, המון עצירות. קאסם עולה ליתרון על טבריה, אקו מכפילה את היתרון שלה מול בני יהודה. אלה תוצאות שיש להן משמעות עבור רמת השרון באזורים הללו. כפר קאסם עוד ליחה על טבריה, זה משמעותי להפועל פתח תקווה. טבריה שלישית בטבלה, וליגה לאומית יש מין נטייה כזאת, גם של קבוצות, גם של אוהדים, גם של אנשים כמונו, עיתונאים, פרשנים, שדרים, להתייחס להפרשים בין המקום הראשון למקום השני. אלה הם הפרשים חסרי חשיבות. המשמעות והדבר היחיד צריך להסתכל עליו זה הפער אל המקום השלישי. הפסד של טבריה אל מול ניצחון של הפועל פתח תקווה יוכל להיות מאוד מאוד משמעותי מבחינת הקבוצה הביתית. הנה קצת מרילו, שעה. הנה עכשיו הכדור קדימה, בזמן לא ראינו התקפה מעניינת של הפועל פתח תקווה, אולי זו העת. שטיין נמצא שם, גם שמש, דודו פותח רגליים, הגנת רמת השרון מרחיקה, ועכשיו הכדור מצד ימין, אושר מגביה, שטיין לא יגיע, זה יישאר של הפועל פתח תקווה. דרור ניר נותן לכדור לצאת. ניר משתחרר יפה, עכשיו גם בתוך הרחבה, דודוב, לוי. הנה הגבהת הכדור בניסיון למצוא את שטיין. נסגר טוב על ידי דודי טירם, הבלתי נגמר, הבלם הנהדר של רמת השרון. עושה עבודה טובה, הצליח להקדים את רז שטיין. הנה עונה קאצ'י, לא חשוב נגע בכדור מתחילת המשחק. שוב נבלם, שוב רמת השרון. עוד כדור לבוא של עונה קאצ'י. עכשיו רטן נשלח קדימה, יש שם שני שחקנים בתוך הרחבה. זה יוצא לקרן. שהשחקנים בלבן של רמת השרון בתוך הרחבה, שלושה מתוכם בתוך, ארבעה מתוכם בתוך תיבת החמש של חספיה. ותה יגביע ברגל ימין, בואו נראה מה מכינה לנו כאן רמת השרון עם כדור שעולה, פספוס של השוער, זה יוצא לקרן נוספת. חספיה מפספס שם כדור שאולי יכול היה לצאת אליו טוב יותר, למזלו שלא מחפה, ורמת שרון מפספסת. עוד קרן מן הצד השני.
קיאס רץ לצד השני כדי להגביע. עוד כדור עולה, וואו, והנגיחה של רוי הולכת גבוה. שם פנוי, הוא יודע שיכול היה להפיק יותר מהמצב הזה. הנה הזדמנות ראשונה לרמת השרון הערב, כמובן במצב נייח. הכדור הולך גבוה גבוה מעל השם. ממשיכים עם המחווה לצביק הפיק. אז שומר יפה על הכדור, שוב רמת השרון שתוקפת, עדות מזהרת של המגן בצד, אסקיאס מגיע כדי לחפות, אבל הגנת הפועל פתח תקווה יוצאת מזה עם דוידוב, כדור קדימה לשמש, שולח יפה בנגיעה את אושר ורץ לתפוס מקום במרכז, כמוהו רז שטיין, מעט מדי מצטרפים להתקפה הזו, אבל הנה הכדור לעברו של שטיין, אליאסי מגיב טוב, יוצא בזמן, לוקח את הכדור. כדור ארוך, לבוא של מואסי, לא מדויק. פישלר נותן לכדור לחלוף על פניו ולהגיע לידיים הבטוחות של איך צפייה, והפועל פתח תקווה מתחילה שוב. נעשה מן הליגה, בני יהודה מורידה ל-2-1 מול אקו. זה גם משמעותי מבחינת גם רמת השרון, אבל גם הפועל פתח תקווה ומכבי פתח תקווה שם. אקו עם מנצחת, נצמדת לחבורת הצמרת עם 40 נקודות, כלומר שיש עוד הרבה זמן, ודאי שיש לזה משמעות. אשדוד משווה מול הפועל כפר סבא בינתיים. דור קדימה לבוא של מואסי, קאצ'י. הכדור הזה גבוה מדי ונוחת בחוץ. עופר טסל פאפה יכול להיות מרוצה מהתוצאה, לא מהכדורגל. תחליט כבר פתחה נהדר את המשחק, אבל היכולת ממש דעכה מאז שער היתרון הנהדר של דוידוב. ביי, וודאי לא יכול למצוא יותר מדי נקודות לאופטימיות עד עתה. המשחק אומנם מאוזן, אבל הקבוצה שלו לא מצליחה לייצר. חושב שקיבל שם כניסה. בינתיים המשחק נמשך, וזוהי רמת השרון עם רבינוביץ', זו הזדמנות מעניינת. הנה מואסי, בועט ונבלם. למצל פישלר שמאבד עכשיו לרטה. שוב מואסי. מוניקאצ'י שם פנוי. מוניקאצ'י מנסה לייצר לעצמו מצב בעיטה. אין לו את הכישורים הטכניים לייצר. ונבלם, בינתיים שמש על הדשא. הכדור יוצא החוצה לטובת טיפול בשמש. עוד לא אהבתי די, הפועל פתח תקווה עד חיי.
שרים אוהדים כאן את שירו של יורם גאון. מסדרים לנו פה מסיבה עברית לפנתיאון. באמת, הפסקול מתעלה על איכות הכדורגל, צריך להגיד את האמת, אבל תענוג, יופי של דרך להעביר כאן את הערב. בינתיים שמש עדיין על הדשא. הנה, בואו נראה בדיוק מה היה כאן. כן, יש שם פגיעה של אסקיאס. שמש לקח לו כמה שניות לעכל את המכה. לא, ולכן גם לא קיבל שריקה. וזה נראה מסוג הדברים שיגרמו... שמש יתושש מזה, זה לא איזושהי מכה. לא מעבר לזה. לא צריך לדבר על החשיבות של החלוץ האדיר הזה, עידן שמש. שנתיים אלה שותף בכיר ביותר לעליית הליגה של הפועל ירושלים עם 21 שערים. העונה יש לו 8 ב-20 הופעות, פחות דומיננטי ממה שהיה בעליית הליגה האחרונה שלו. מבוגר בשנתיים. אבל אתם בוודאי יודעים עד כמה הוא קטלני, עד כמה הוא מסוכן, עד כמה הוא נייד, עד כמה הוא רעב. עד כמה עידן שמש אוהב להבקיע יותר מכל דבר אחר, מקצוען בתחום. כשער נהדר את ה-1-0 מול אחי נצרת ביום שישי האחרון. לא מיומנות קטלנית של חלוץ נהדר, וגם עכשיו היה שותף בשער. אחת הכדור לשטיין שהוציא את הרוחב לדוידוב. אני מניח שתהיה כאן תוספת מכובדת למחצית בגלל שתי הפציעות שראינו כאן. עדיין רם לוי עם עבירה. כדור חופשי לרמת השרון. ככה יש מין תחושה שהפועל פתח תקווה קצת מזמינה אותה להחזיק יותר בכדור ולתקוף, על אף שהכלים של רמת השרון נראים מאוד מוגבלים היום. אז מצד אחד, כשרמת השרון מחזיקה בכדור ותוקפת, זה מאפשר להפועל פתח תקווה לצאת למתפרצות, אבל לא ראינו את זה קורה עד עכשיו. נגד עוד מצב נייח שיכול להפוך למסוכן. אסקיאס מגביע. נגיחה שנבלמת, או ניסיון נגיחה שנבלם. חוזר לרטה. טוב, טוב, רטה. נשאר של רמת השרון. רבו רטה, אחד פנימה. תן לפריטה, נו! פריטה! עבור! שבעיניים יש את סליחתכם, אני לא מצליח להתאפק, אני השירים באמת חוצים את כל המנעד הרחב של הזמר העברי. אריק איינשטיין שמענו, עולה ארצ'יק שמענו, צביקה פיק, עכשיו אייל גולן. הפסקול הזה צריך להימשך גם בליגת העל, דרך עד לשם. בינתיים שטיין עם כדור שאיכשהו מגיע לדוידוב, זה יכול להפוך למסוכן. דוידוב נותן את זה הצידה לניר שמגביע. מי שם את הראש? דודי טירה מניח את החזה ולוקח את הכדור. ניקאצ'י קדימה למואסי, פישלר סוגר אותו טוב. מה הטעות של חשפי הפעם שנייה, שהוא נותן כדור לא מספיק אחד שמשתמשים בו בהנעת הכדור, אבל, צריך להגיד, לא מספיק אחד, אבל מגיע אל היד ולא נוצר משהו מסוכן מעבר לזה. הנה דוידוב, שוב נותן את הכדור הצידה, זה הרוחב. הנה דוידוב במצב נוסף, משאיר את זה לאחור לשתיים. עבודת הגנה טובה של רמת השרון מונעת מרז שטיין לעשות כאן את ה-2-0. עכשיו חשפיה עם רגל בטוחה, נותן את זה הצידה לבטורי. רואה את אושר, אין נבדל. שמש ושטיין במרכז, דוידוב מגיע כדי לעזור.
הנה דודוב מקבל. הפעם אושר מאבד את הכדור. עכשיו העניינים מתחממים שם בין רטה לאושר. מותר לחלוטין. שטיין מרחיק בבגרותו ואחריותו את אושר. מה אתה צריך להסתבך, אומר לו שטיין, ומרחיק אותו משם. זה לא ימנע ממנו כרטיס צהוב. על האירוע המיותר הזה. נראה מה בדיוק עירה כאן. סתם מתחילים לריב. ורוש רוש פותר את העניין הזה כמו שצריך, עם צהוב לכל אחד מהצדדים. ראשון לציון משווה מול הפועל רמת גן. ומכבי פתח תקווה ביתרון 1-0, מי אם לא? מי שיהיה האקזיט הבא שלהם, עידן טוקלומטי. עכשיו אסקיאס נשלח קדימה, מצליח לשמור על הכדור בפנים, מהיר וקל רגליים, נתי אסקיאס. הוא נשאר של רמת השרון. חמזה היה מטומטם! מואסי, מהבית. שם, על הגב, על הגב! אלוביץ'. שלנו, שלנו! לשטיין, ויופי של יציאה של הפועל פתח תקווה קדימה, דודוב. מצרף את דרור ניר בעמדת המגן השמאלי. קצת יותר מדקה לתוספת הזמן. שלוש דקות תהיה כאן התוספת, רוש רוש יכול להוסיף עוד שתיים שלוש בכיף, אבל ככה זה עובד בלאומית. וטורי, שטיין מבקש, נותן את זה לרבינוביץ', שינסה להוציא רוחב. האם הייתה שם נגיעת יד? הכוון והשופט משוכנעים שלא. רמת השרון יוצאת מזה. אוניקאצ'י. לא מדויק, לא טוב, אוניקאצ'י עד עתה. עכשיו רבינוביץ' משתלט יפה ושולח את שמש. שמש מנסה לעשות את הסיבוב. דודי טירה מגיע לחפות. להרחיק. שר ההגנה של רמת השרון, דודי טירה. כמה משחק מבולבל ומבולגן. שלוש דקות מעכשיו. עם סרט הקפטן של רמת השרון, שעשה דברים יפים בקריירה. עכשיו הוא מעיר לכוון על תוספת הזמן וצודק מבחינתו. שתי הפציעות של דודו ושמש היו הרבה יותר משלוש דקות, אולי כל אחת מהן הייתה שלוש דקות. אוהד רבינוביץ' חוטף, ויחד עם יצרי ננסו להוציא את הפועל פתח תקווה קדימה. דקה מתוך השלוש כבר מאחורינו. הנה דרור ניר. יצרי. כדור טוב קדימה לניר, אבל הוא בנבדל, אומר הכוון. כדור יש של הגנת רמת השרון. רחוק, רחוק, כל הרחוק.
סקיאס. באמת יכולת לרמת השרון לייצר משהו מסוכן. נגיד שרמת השרון מקבלת היום בחזרה את אור אוסטווינד שחוזר אחרי היעדרות ממושכת. אוסטווינד הוותיק והטוב, יודע לייצר יש מאין, יודע גם לחלק מסירות, גם לאיים בנייחים, גם לבעוט מרחוק. יכול להיות שהוא יהיה אופציה עבור אבייב בשלבים היותר מתקדמים של המחצית השנייה, כי רמת השרון, בטח מאז כיבוש השער, מחזיקה יותר בכדור מהפועל פתח תקווה, לא מצליחה לייצר שום דבר בעל ערך, להוציא עשירית הזדמנות ממצב נייח. אנחנו בשניות האחרונות של המחצית הראשונה, והנה עוד איבוד כדור של רמת השרון. שמש פנוי במרכז, רוצה את הכדור, אבל דוידוב לא מדייק. השרוקית בפה, והשריקה מגיעה. סיום המחצית הראשונה כאן במושבה, הפועל פתח תקווה 1, רמת השרון 0. זהו הגיבור, האיש משום בחוסר אחריות הוסתר. עידו דוידוב עם החולצה מספר 18 בדקה השביעית מעלה את הפועל פתח תקווה ליתרון. הנה הוא כאן עם החיוך. בישול נהדר של שטיין אחרי דאבל פאס עם עידן שמש, אבל מאז כיבוש השער הפועל פתח תקווה דועכת. למזלה, רמת השרון לא מסכנת כלל וכלל עד עתה. מחצית 1-0 שברירי להפועל פתח תקווה, עם פסקול מופלא של האלפים כאן ביציעים. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה. שוב ערב טוב לכם, אצטדיון המושבה, חזרתם אלינו לקראת המחצית השנייה, ואנחנו עם חילוף כפול ברמת השרון. שומעים את שריקות הבוז. מי שנכנס הוא נתנאל חגני, שכבש מול הפועל פתח תקווה והשתיק אותם אחרי שהבקיע. אז הנה הוא נכנס במקומו של רון בן דקון, שמושל מהפועל פתח תקווה. והשחקן השני שנכנס הוא אייל אבדי, שמחליף את חמזה מואסי המוצב. והנה, בהפועל פתח תקווה גם חילוף אחד. ראינו את עידו דוידוב כובש, שער היתרון נפגע במהלך המחצית, לא כשיר להמשיך, ומי שנכנס במקומו הוא עידן ורד. פעם שנייה, הופעה שנייה לעידן ורד, הפעם, גם הפעם, כמחליף. מרתק לראות את השחקן הנהדר הזה שהגיע מהפועל תל אביב, אחרי תקופה לא טובה בפועל תל אביב, צריך לומר. אבל הפועל פתח תקווה, ליגה לאומית, הוא אמור להיות שדרוג אדיר, וכמובן להיות מאלו שנועצים את החותמת על מה שצריך להיות הסיפור של הפועל פתח תקווה העונה. סיפור שהיא כמובן רחוקה מלממש אותו, אבל היא לחלוטין בכיוון הנכון. בינתיים רמת השרון יוצאת קדימה עם מוני קאצ'י, לבד מול חמישה שחקנים, מקבל את התמיכה עכשיו מעידן רטה בצד שמאל של ההתקפה. רטה בתוך הרחבה, מנסה לייצר אולי איזשהו מצב ביתה, הכדור הולך לאחור לרבינוביץ'. הנה אבדי המחליף הטרי, הולך על איזושהי ביתה מרחוק, הרחקה לא טובה. הנה הסקיאס בתוך הרחבה, וחגני לא מגיע אל הכדור, קירם לוי מקדים אותו, קרן רמת השרון. אז חי אבייב עם חילוף כפול, בצדק, הקבוצה שלו הייתה רעה מאוד במחצית הראשונה, בעיקר חסרת מחץ ורעיונות בחלק הקדמי. וטסל פאפה עם חילוף אחד, כל כולו כפוי בגלל הפציעה של דוידוב. עכשיו הפועל פתח תקווה תנסה למהר אחרי הקרן, עם רז שטיין שנותן את הכדור הזה הצידה. זהו עידן ורד עם נגיעה עדינה לאופק אושר. לא טוב אושר. עברה לחגני. לוי פוגע בו, כל שחקני רמת השרון מקיפים את רוש רוש ואומרים לו זה צהוב, והם מצליחים לשכנע אותו. רם לוי רואה את הצהוב. לא תפסנו את העבירה הזו בכל מקרה. הצהוב נשלף חובתו של רם לוי. חגני מקבל שם את הכניסה. כאמור, היסטוריה קטנטנה, פיקנטריה, נראה לי זה אולי הגדרה יותר טובה
גם היא בעצימות נמוכה בין אוהדי הפועל פתח תקווה לבחור הזה שקיבל שם את הכניסה הכואבת מירם לוי, שגם רואה את הצהוב כאמור. הנה הכדור החופשי של רמת השרון, כדור עמוק וכמעט יצרין. נגיחה עדינה שמאפשרת לחשפיה לקחת את הכדור. 2 עכשיו מאבד את זה וחגני נאבק, אבל נפלא בסופו של דבר אצל פישלר. ורד נשלח קדימה, הנה הוא עכשיו עם הכדור. חבר פנוי, מוצא את רז שטיין. רוניה. רבינוביץ'. שטיין, שוב רבינוביץ', לא הגיע אל הכדור. ממשיכה לא להיות מדויקת. מאיר בנה עכשיו ביציעים. יצרין מנסה למצוא את שטיין, אבל הוא לא מדייק. המחצית מכבי פתח תקווה מכפילה את היתרון שלה. והנה חגני איכשהו מצליח להעביר את הכדור הזה ימינה. מצד שמאל זה אורטה שמגביה. יצרין מחזיר את הכדור. עכשיו שטיין. אני חוזר לאליאסי. שולח אותו קדימה בניסיון למצוא את אסקיאס שנבלם. עבדתי
מן איבוד הכדור, ועכשיו דרור ניר צריך לשחרר אותו קצת יותר מהר, אבל זה קורה אחרת, והגנה של רמת השרון מתארגנת. שתיים נותן את זה ימינה לאושר. עם הכדור קדימה, עם עידן שמש מגיע, מגיע וניבט, פנדל! בן חמו בהתנהלות הגנתית מחפירה. לא יעזרו הוויכוחים, הוא בועט לעידן שמש בראש. וזה פנדל, לא יכול להיות אחרת, בן חמו לא מתווכח. כדור עונשין ב-11 מטר לזכותה של הפועל פתח תקווה. בן חמו עם הרגל גבוה. כדור שהיה צריך להגיע אליו אחרת, פוגע בעידן שמש, אי אפשר להתווכח על זה בכלל. שמש סוחט את הפנדל. עכשיו נראה מי יבעט. שטיין הוא הפנדליסט ובועט וכובש לאחרונה. הוויכוחים שם נמשכים, בלי סיבה. פנדל קל לשריקה, אירוע שאין מה להתעסק בו כלל. בואו נראה שוב את מסירת העומק. כמו שנאמר, פנדל קל. רז שטיין, ליד הכדור, מבשל השער הראשון משחקני העונה של הפועל פתח תקווה. הבחור הנהדר הזה שגדל במכבי חיפה, את צעדיו הראשונים עשה בפועל קטמון, אחר כך המשיך לנדוד ועלה ליגה עם טסל פאפה בנס ציונה. רוצה להכפיל את היתרון של הפועל פתח תקווה, ורז שטיין עושה זאת בקלילות. מספר 9, העונה של מספר 9 של הפועל פתח תקווה, והקבוצה של טסל פאפה עם צעד משמעותי מאוד לעבר הבטחת 3 נקודות נוספות. והימים הקסומים של הפועל פתח תקווה עומדים בפני המשך. אליאסי לצד אחד, שתיים והכדור אל הצד השני. עכשיו הפועל פתח תקווה נמרצת אחרי השער, שתיים מנסה למצוא שם את שמש, כדור לא מדויק. אקס הפועל פתח תקווה ירדן כהן מעלה את אפולה ליתרון מול אחי נצרת. משחקים שקשורים לרמת השרון במאבקים על הפלייאוף, אבל בואו נראה עכשיו את הדהירה המעניינת הזו של רטה שסוחט קרן. חיבור של שני שערים הוא כבר משמעותי מבחינתה של רמת השרון. חילוף כפול ברמת השרון. אור אוסטווינד חוזר אל הדשא אחרי היעדרות ממושכת. מחליף את סקיאס.
זו כמובן רוי הר שיוצא, מיד גם דגו ייכנס. דגו נכנס גם הוא. ארבעה חילופים סך הכל עושה רמת השרון. אנחנו עוד לפני הדקה ה-60, רם לוי על הדשא עכשיו. אוסטווינד, נגיעה ראשונה בכדור, מגביה את הקרן של רמת השרון, כדור גבוה. טורי שם נשכב על הדשא, תופס את הראש. המשחק ייעצר לטובת טיפול בוואטורי. דוידגו שנכנס כעת עם החולצה מספר 10 של רמת השרון. שברה בביתר ירושלים בליגת העל. מכבי פתח תקווה ב-3-0. יפו. עכו ביתרון של 3-1 על בני יהודה. נצמדת שם אל שתי המובילות ואל טבריה. אבל כל עוד שתי המובילות, הלוא הן שתי הפתח תקוויות. ממשיכות את הריצה הנהדרת שלהן. עכו, הנה אפילו אום אל-פחם גם עולה ליתרון לנוף הגליל. גיל יצחק, מי אם לא הוא. שואפות לקרוא תיגר על שתי הפתח תקוויות. התחושה היא שוב בשלב מאוד מוקדם שהעונה ליגה לאומית יצבה בצבעי פתח תקווה, שתי הקבוצות של פתח תקווה. חגני רוצה קרן, הוא מקבל אותה. קרן רמת השרון, שוב אוסטווינד יגביע. אוחד שמטייל, וכאן יש נבדל ברור והדגל מונף. ביום שישי פתח תקווה, הפועל פתח תקווה לא תרחיק יותר מדי, רק עד לסופרלנד של רמת השרון, שם תפגוש את ראשון, של ראשון לציון כמובן, שם תפגוש את הקבוצה המקומית. שרון, תארח את הפולה. ראשון לציון שתפגוש את הפועל פתח תקווה מצליחה להפוך את הפיגור שלה מול רמת גן ליתרון 2-1. כל רמת גן שוקעת שם בתחתית. ועכשיו היציאה קדימה, אבל הכדור לא מדויק. אליאסי, לאה בדי, הנה אוסטווינד. פוס, פוס, פוס! קצת יותר משעה של כדורגל כאן בפתח תקווה. קבוצה מקומית עושה את שלה ומשייטת כאן עד עתה בדרך לניצחון נוח מול יריבה ש... לא מקשה עליה יותר מדי, צריך לומר. השער המוקדם של הפועל פתח תקווה עשית את המשחק לכיוון שלה. עוד שער אחד יבטיח סופית את הניצחון. הנה שטיין עכשיו עם הפנים אל השער, מנסה לשלוח את רבינוביץ'. הוא לא מספיק טוב, אבל רבינוביץ' מהיר ומצליח להדביק את זה איכשהו ולשמור. יפה עוד רבינוביץ', אבל עכשיו זה חומק ממנו. חיים שבו, מנהלה המקצועי של רמת השרון, ברקע של הקהל השמח של הפועל פתח תקווה.
האישי של קלפטר. מכבי פתח תקווה ב-4-0 על מכבי יפו. עכשיו אוסטווין עם כדור מעניין שמוביל בסופו של דבר לקרן. עכשיו אושר על הדשא, אם נמתח לו שם משהו. כך נראה. אושר עם ההנחיות. הנה נגיחה של אבדולאי. רם לוי מנקה. הכדור לשתיים. רוצה לפרוץ שם על הקו. נסגר טוב על ידי אבדי. ניב ברקוביץ' ייכנס. רוש רוש! עובר את התדרוך. עכשיו ניר מנסה לשלוח את ורד הכדור חזק. אהלן ליאור ברקוביץ'. גם תוספת כוח איכותית להפועל פתח תקווה. ועל הדרך גם צייצן על בטוויטר, בטעות אתם לא עוקבים, שימו עוקב בהקדם, האיש מבריק. איזה איבוד כדור של רבינוביץ', ומשאיר את זה לרבינוביץ' בצד השני, שמפספס כאן הזדמנות ענק להוביל אל השלישי של הפועל פתח תקווה. 4-2 היו כאן, ואוהד רבינוביץ' לא דייק. גם רבינוביץ' של רמת השרון לא מדייק. קאצ'י, דגו, באמת משחק חלש מאוד של רמת השרון היום. עד עכשיו לא מצליחים לייצר איומים, איזושהי סכנה. בינתיים שוב אופק אושר על הדשא. לא יוכל להמשיך, זמן גם להוציא אותו וגם להחליף. הפועל פתח תקווה בדרך לחילוף משולש. ראינו את ניב ברקוביץ', גם עוז פרץ וגם רועי זיקרי כמדומני. מוחמד בדיר. נייחים, אמיר, אמיר נייחים. הצטרפו לעידן ורד שכבר נכנס בהפסקה במקום דוידוב הפצוע, אז מיד נראה את סדרת החילופים. אופק אושר יהיה אחד המוחלפים כמובן. וגם מסוג המצבים שבהם אומר לעצמו כל אדם שצופה מול התקפה כל כך לא אפקטיבית, אולי
אולי אפשר לוותר גם על בלם אחד בינתיים. רז שטיין משאיר את זה לוורד. עידן וורד רוצה להבקיע. עידן וורד נבלם אצל דודי טירם. פעולה בין שטיין לוורד, סגירה טובה שם של טירם. טורי, אוי ואבוי. הנה החילוף של הפועל פתח תקווה. זה אופק אושר כבר בחוץ. הוא חזר, אבל בטח יצא. אושר בחוץ, ניב ברקוביץ'. גם רז שטיין יצא. מצטיין של הפועל פתח תקווה, רז שטיין. עם שער ובישול. לא משתגע על החילוף הזה, באמת האיש מספר אחד של הפועל פתח תקווה הערב, רז שטיין, טוב ביותר במדעי הפועל פתח תקווה, שער, בישול, יכולת גבוהה. יש משחק ביום שישי, אולי זה גם חלק מהעניין, צריך לנוח, צריך לחלק את הכוחות. וגם דרור ניר, שני המגינים יוצאים, והנה אכן טסל פאפה עובר לקו של ארבעה, ניב ברקוביץ' מגן בצד ימין, יצרין מגן בצד שמאל, ועוז פרץ מצטרף שם לעידן שמש ועידן ורד. בינתיים דוד דגו סוחט שם עבירה. אופק! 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 לא בטוח שהייתה עבירה, אבל הייתה שריקה. אנחנו ב-20 הדקות האחרונות של ההתמודדות הזו. פישלר עם הכדור קדימה לפרץ, בישל נהדר את השער השלישי של זיקרי מול נצרת בעילות ביום שישי האחרון. עכשיו פרץ ישמח להוסיף עוד שער משלו. בינתיים כדור יפה הצידה. קרן, פתח תקווה. רבינוביץ' נבלם שם. עידן ורד ייגש להגביה. קרן עולה, עובר דרך כולם. עכשיו רוסטלין יכול להוציא מתפרצת, אבל הוא נעצר אצל מוחמד בדיר. אין עבירה, אומר רוש רוש, זה הרגיש כמו עבירה. בינתיים עוז פרץ. צ'ו, צ'ו,
אוסטווינד, עם הכדור קדימה לבן חם. עיבוד כדור של רמת השרון, אליו נוסף עיבוד של איצרין, ועכשיו הבאדי, דגו פותח לו, גם הבאדי עושה דברים שהוא לא יכול ומאבד. הנה שוב אוהד רבינוביץ' מוציא קדימה את הפועל פתח תקווה, הלך לפרץ, עידן שמש במרכז, גם ורד שם, פרץ נבלם. אולי לדגו, יש לו קצת שטח, דגו מניף את הרגל, לפחות ראינו כאן בעיטה לכיוון השאר, כמה שהייתה רחוקה. רמת השרון לא מצליחה לייצר היום כלום, אז סוג של משהו. גול כעת, בלתי נגמר, בלתי נלאה, חוויה לאוזניים המשחק. בוא נאמר ככה, איכות השירה, איכות העידוד, מנצחת בנוקאוט את כל מה שאנחנו רואים כאן על הדשא. נראה לי שזה לא תהיה איזושהי הברקה יוצא דופן לומר שליגת העל משוות לקהל כזה כמו של הפועל פתח תקווה. גם במספרים, גם באיכות, גם ביצירתיות. חמד בדיר, ורד, יניב ברקוביץ', רבינוביץ' רוצה, רבינוביץ' מקבל, יש לו קצת שטח, והוא מוצא, לא מוצא. לא מספיק מדויק במסירות האחרונות שלו רבינוביץ' היום. עושה את הכל נהדר, התנועה מתקדם טוב, אפילו גם חושב נכון, אבל לא מצליח לבצע ב-100% הערב את ההזדמנויות שאליהן הוא מגיע. הפועל פתח תקווה הייתה יכולה בקלות להיות כאן כבר ב-3-4-0, אבל לא בגלל החמצות מסמרות שיער, אלא במהלך שקודם. אליאסי עכשיו טועה ובדיר לוקח את הכדור. איצרין מנסה ללכת דרך שחקני ההגנה של רמת השרון, כמובן שהשופט לא קונה את זה. ניצחון הערב יהיה החמישי ברציפות של הפועל פתח תקווה בליגה. ועכשיו חגני בנבדל. חילוף אחרון של אופר טסל פאפה, רועי זיקרי יחליף את עידן שמש. לא כבש היום שמש, אבל סחט פנדל, היה מעורב בשער הראשון, תמיד במרכז העניינים. עידן שמש, שתמיד יש לו נטייה ככה לפעמים לבטוח, להיפצע, צריך את המנוחה, בטח כשהפועל פתח תקווה זקוקה לו ביום שישי. והאמת, של קבוצת ליגה לאומית, להעלות את זיקרי מהספסל, זה פריבילגיה נהדרת. חמישה שערים יש לזיקרי העונה. האחרון שבהם, כאמור, ביום שישי. ב-3-0. הולך עם נצרת, שבינתיים סופגת גם שלישייה כעפולה.
מובילה עליה 3-0. כדור חומק לעידן ורד. שיר השחקן של אופק פישלר, שירו של שלומי שבת. נו לגדול בשקט. הנה עידן ורד, רבינוביץ' לא מדויק, אוהד רבינוביץ', אבל מחלץ את הכדור, בסופו של דבר נבלם, ובדיר נמצא שם כדי להקדים את אוסטרין וגם לסחוט את העבירה. שחף מור ייכנס מיד ברמת השרון. מחליף את פיטר אוניקאצ'י. אוניקאצ'י מקבל את התשואות מאוהדי הפועל פתח תקווה משום שתי סיבות. הראשונה והמשמעותית כמובן, אוניקאצ'י שיחק בעונה שעברה בפועל פתח תקווה, תרם למועדון. הסיבה השנייה שהוא היה פשוט נוראי היום, משחק חלש מאוד לאוניקאצ'י, לא הורגש בכלל. יש פה נבדל, אנחנו בתוך 10 הדקות האחרונות שמרגישות מה שנקרא מבוא לגרבינשטיין. הפועל פתח תקווה תצטרך לחולל כאן טעויות יוצאות דופן כדי לאבד את היתרון המאוד מבטיח שלה. גם אם היא תחולל טעויות יוצאות דופן, לא נראה שרמת שרון ביכולת שלה היום תוכל לעשות עם זה משהו. נראה שהמשחק הזה הוכרע בשלב מאוד מאוד מוקדם, מה שמאפשר להפועל פתח תקווה עוד צעד קטן בדרך להגשמת החלום שלה, ובעיקר עוד סימון של וי על פני עוד משחק בלי מאמץ יוצא דופן בימים של תקופה עמוסה. כלומר, יום שישי הפועל פתח תקווה יוצאת לראשון לציון, והיא רוצה להגיע כשהיא נינוחה, וזה בדיוק המצב. גם לא התאמצה יותר מדי לפציעות, ראינו כמה שחקנים חסרים לה עם צהובים וכו'. מקווים בהפועל פתח תקווה שעומר כץ השוער יחזור, למרות שהיום לא הורגש חסרונו. בינתיים עוד טעות של הגנת רמת השרון, תראו איזה משחק נרפה של רמת השרון, מאפשר גם כאן לפרץ לבעוט באין מפריע גבוה מהמסגרת. אוסטווינד, האיש שיכול לעשות משהו עבור רמת השרון, הנה מייצר שם את האיום הזה שנבלם לו. חמו מקביע, לוי לברקוביץ', 4-4, כדור חומק לברקוביץ'. Vamos, vamos.
או פשוט באגף, באגף, פשוט. אוסטינד, עם הכדור קדימה. פישלר קורא את המהלך, אבל לא מדייק במסירה קדימה, ועכשיו פישלר חסר. והנה דגו עם כדור הרוחב. חיפוי מצוין שם של וטורי. הצליח להרחיק את הכדור. רבינוביץ'. יפה לברקוביץ'. שינה. שירה גדולה של יהודי הפועל פתח תקווה. ניסיון ההתקפי הזה נבלם, ועכשיו שוב כדור ימינה לברקוביץ' שמוציא רוחב בנגיעה, בן חמו מרחיק לקרן. רמת השרון שרוע שם על הקרקע. זהו בן חמו, שבחוסר מזל הכשיל את עידן שמש. עתיקות מול חגני. אנחנו כבר בדקה 87. המשחק הזה הוכרע כבר בשער המוקדם של הפועל פתח תקווה, שבדומיננטיות, לא ביכולת גדולה בכלל, אבל במסירות, בווינריות מרשימה מול יריב שהיום רחוק מאוד מלהתעלות או להקשות במשהו על הפועל פתח תקווה, אבל היא עושה את המוטל עליה. קרובה לסמן וי על שלוש נקודות שבדרך. אז שתיים עם שער ובישול, יכול להיות איש המשחק. זו עונה שהפועל פתח תקווה צריכה לסיים אותה טוב. בואו נראה עכשיו שלושה מול שלושה. הנה עידן ורד, רואה את ההצטרפות של החברים. קרן. הנה כדור הקרן של הפועל פתח תקווה. אולי מרחיק. זמן טוב להיזכר בהיסטריה שפקדה רבים מאנשי הפועל פתח תקווה אחרי התבוסה בדרבי, אחרי ימים פחות מוצלחים של המועדון. את הרצון העז של כולם באמת להיכנס להיסטריה, לחולל טלטלות, לפטר, לשלוח. אין ערך חשוב יותר מיציבות, משקט, מביטחון תעסוקתי,
באמונה באנשים שיש להם קבלות, שהם יודעים לעשות את מה שהם עושים. אבי יחיאל הוא כזה, וטסל פאפה הוא כזה, ועוד דמויות מפתח בתוך הארגון הזה של הפועל פתח תקווה הן כאלה. הם ראויים לקרדיט, הם ראויים לאשראי, הם היו ראויים לגב שהם קיבלו בימים הקשים, ועכשיו נראה לי שהם מוכיחים לכל הספקנים שעידן ורד רוצה להבקיע. עידן ורד רוצה, ועידן ורד נבלם. דריבל אחד יותר מדי. היה צריך לשחרר אחרי שהשכיב את הראשון. נמשיך להרים לאנשי הפועל פתח תקווה, שידעו לשמור על המעמד של כל בעלי התפקיד בימים קשים. שוב, עידן ורד ברגל שמאל. כמה שהוא מת להבקיע. חוץ למסגרת, כמובן. שש דקות, מוסיף רוש רוש. גם אפשר לשאול על מה שש דקות, המשחק הזה הוכרע, אבל עוד הזדמנות לשחקני הפועל פתח תקווה ליהנות מהקהל שלהם. רבינוביץ' דוהר קדימה, עוז פרץ משאיר ליצרין שמחזיר לפרץ, החוצה. של הרמת השרון תקבל בחזרה את בן רייכרד. די משמעותי מאוד עבור הקבוצה הזו. צריך להגיד, הימים באמת טובים שלו בקריירה הוא עשה ברמת שרון בכל הגלגולים. שחקן כישורה וניסיונו ודאי היו חסרים היום לרמת השרון הנרפית כל כך במרכז המגרש. הנה הוא יחזור בשישי. נותן את זה הצידה לברקוביץ'. נשאר של פתח תקווה. רבינוביץ'. טובים, ושחקני פתח תקווה בסך הכל. אוסטווינד אל הצד השני, חצי מתוספת הזמן מאחורינו. יצרין מוציא שם רוחב לא טוב. (מח)
ציון, היריבה של הפועל פתח תקווה, סופגת עכשיו שער עמוק בתוספת הזמן, מאבדת יתרון, ויכול להיות משמעותי מבחינת המורל, שאיתו יגיעו השחקנים של ראשון לציון לקראת הפועל פתח תקווה. אתם רואים, החגיגה בכל גיל כאן ביציעים. ככה זה שביום בהיר רואים את ליגת העל בפתח תקווה, בהפועל פתח תקווה, קרובים להגשמת החלום. הם הבוחנות של אוהדי דור העתיד. השלב שבו פועל פתח תקווה לא צריכה להביט לאחור, אלא לסמן עוד וי ועוד וי עד להגשמת החלום. היא ראויה, היא איכותית מספיק כדי לעשות את זה. רואים עד כמה בקלילות היא גוברת כאן על יריב. אולי נראה כאן את השלישי, שעוז פרץ מקבל מעידן ורד. ורד רוצה בחזרה, ופרץ שוגה. היום אנחנו בדקה האחרונה של תוספת הזמן. שניות אחרונות של משחק, שתי הפתח תקוויות ינצחו במחזור הזה, ימשיכו לכבוש את הפסגה, וזיקרי היה שם בנבדל, לא. אז עוז פרץ דוהר קדימה, ולא יכניע את אליאסי. שש הדקות מאחורינו, זמן לחתום את ההתמודדות הזו, וזה מה שקורה. ניצחון חמישי ברציפות להפועל פתח תקווה, שממשיכה בדרך המרשימה, הסבלנית והאיכותית שלה אל הגשמת החלום. לא, היא מייחלת יותר מכל חזרה לליגה הבכירה. דודוב בדקה השביעית, שתיים בדקה ה-56, קובעים כאן 2-0, חד וחלק להפועל פתח תקווה. כבר בדקה השביעית, שטיין לשמש, שטיין עם הרוחב, והתנועה שם של עידן שמש מפנה לעידו דודוב את הקרוב ומאפשרת לדודוב להבקיע. השער הזה טרף את הקלפים מבחינתה של רמת השרון, שבאמת לא הייתה יריבה של ממש היום. גם הפועל פתח תקווה לא הבריקה, אבל ראינו את הגול בדקה הראשונה, ואז כאן הטעות של בן חמו שמכשיל את שמש, בועט לו בראש, מאפשר לרז שטיין להוסיף אל הבישול. גם שער קל מהנקודה הלבנה, 2-0 נהדר להפועל פתח תקווה. עוד שבוע בפסגה לחבורה של טסל פאפה. לא שבוע, לפחות שלושה ימים.